ואת הזולת, ואתה משתחרר מעצמך. זה לא אומר שאני לא אוהב את עצמי. גם אני בן אדם. ואהבת לרעך, כמוך. גם אני. גם אני, גם הוא. אני איתו במדבר, בסדר. חצי זמן אני על הסוס, חצי זמן אתה על הסוס. חצי לחם לי, חצי לחם לך. גם בשבילי, גם בשבילך. בסדר. אבל לא רק אני, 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 אני. אז אם אדם, הוא כל הזמן אומר אני, הוא לא יעבוד את השם. אפילו יותר גרוע בין אדם לחברו. כי אם הוא יגנוב, יש משטרה. והוא מייקה, יש בית משפט. ואם הוא יהרוג, יש בית סוהר. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא לא מפעיל. אין לך שבת, אין לך כשרות, הוא לא אומר לך כלום. יוצא שחברי, גם אם אני אגואיסט, אני לא אגנוב, יתפסו אותי. לא, לא נעים. אבל הקדוש ברוך הוא נותן, הוא לא מתערב. לכן, אם אדם מקיים ואבטל רק כמוך, כמוך, כמוני, לא אמרתי יותר. יש אדם, מסירות נפש, בשביל השני, בסדר. נעזוב. כמוך. אז, אני משתחרר חצי מעצמי, אני יכול לעבוד את השם. רק חצי לעבוד את השם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להרוג אותך. זה לא אומר ששבת זה גיהנום. חצי גיהנום, בסדר. חצי גיהנום, חצי גיהנום, אני מוותר. לא אומר שכשרות זה אוכל לא טעים. זה טעים, אבל רציתי לאכול חזיר, זה בסדר. זה לא שמישהו עובד את השם, אז כל החיים שלו הלכו לו. קצת הוא מוותר לשם, לא הרבה, לא הרבה. לפעמים כן, כן. או שתשתחווה לצלב, או שנהרוג אותך. זה נכון. אבל זה מקרים יוצא דופן, זה לא כל הזמן. סך הכל אדם שעובד את השם, זה לא מהמסע כבדה. אז מוותר רק כמוך, מוותר על עצמו, יכול לעבוד את השם. לכן זה יסוד כל התורה כולה. ומה זה מתחילים? ילד קטן, תתנהג יפה כלפי אחיך, אל תכה, זה לא יפה, אל תיקח ממנו, תחלק איתו, יאללה נו. אמרנו, ילד קטן הוא סובייקטיבי. הוא לא מביא, הוא לא רואה אחרים, הוא לא מסוגל, אפשר לבוא בטענות. שלום ילד. יש לך אחים? כן. כמה? שניים. ולאח שלך יש אחים? כן. כמה? אחד. הוא לא אח של מישהו, הוא מרכז כדור הארץ. ילד בוכה. למה אתה בוכה? יש לו שתי סוכריות, והוא לא רוצה לתת לי אחת. אבל זה שלו, אז מה? טוב. למחרת, בוכה. למה אתה בוכה? יש לי שתי סוכריות והוא רוצה אחת. עכשיו יהיה מעניין, אז תן לו אחת. למה שיתן לו אחת? זה שלי. אז גם אתמול זה היה שלו. אז מה אם זה שלו, הוא לא יכול לתת לי אחת? אז מה אם זה שלך, אתה לא יכול לתת לו אחת? למה שיכול לתת לו אחת? זה שלי. אז גם הוא זה שלו, אז מה אם זה שלו? תגיד, הוא מטומטם? לא, הוא מתחת לגיל 10. הבנתי למה חייכתם. זה גם קורה בגיל 11. גם 20, גם 30, גם 40, גם 50. אז ילד קטן אין טענות. אבל לקראת בר מצווה צריך להשתחרר מזה. הבנו. והבטח כמוך, אדם חצי משוחרר מעצמו. אבל איך מגיעים לזה? והבטח לך, תאהב אותו. אני לא אוהב אותו. נו, תתאמץ. אני לא אוהב אותו. נו, מה אתם רוצים ממני? תתחתן עם הבחורה הזאת, לא אוהב אותה. אבל זה בחורה טובה, אני לא אוהב אותה. אז זה בדוד אשר, אני לא אוהב אותך. אז תאהב. לפקודה שלי, אהוב. קדימה, סד, מחלקה, סול, סמיל, עזר, עזר, לבן. אפשר לתת לו פקודה. לאהוב, מה זה לאהוב? אני לא אוהב יטריות, אני לא אוהב, אבל זה בריא. לא אוהב, תאהב. מה זה תאהב, תאהב? אבל יש הרבה מצוות.
לא תשנא, ושמחת בחייך, לא תחמוד, לא תחמוד, אבל אני חומד, תפסיק מיד. זה בלבד. איך אפשר לשלוט על רגשות? תשובה, אי אפשר. אבל אפשר לשלוט על מי שנותן פקודות לרגשות. אם אתה מסתבך עם פקיד במשרד, אתה הולך אל המנהל שלו. ומי זה המנהל של הרגש? השכל. אתה פונה אל השכל. באופן פשוט, השכל והרגש צריכים להיות חברים ידידים. אבל לפעמים זה לא. אתה מבין בשכל שצריך לקום בשש, והרגש אומר לך, נו יאי, זה נשען זה. אתה מבין בשכל שזה לא טוב לשתות אלכוהול, והרגש אומר לך, יאללה, נו, יאללה, תשתה. לא במכינה הזאת. אז יש מחלוקת בין השכל והרגש. מי שקובע זה השכל. כלומר, אתה לא אוהב את הבן אדם הזה? לא. אז תחשוב מחשבות שבעזרתם תאהב אותו. אבל הוא מגעיל. תחשוב מחשבות שבעזרתם הוא לא יהיה מגעיל. איזה מחשבות? אני לא יודע מה. תשבור את הראש. תשבור את הראש לראות את הדברים הטובים, את הדברים המשותפים. תנסה להבין אותו מבפנים. תנסה להיות במקומו. בשביל מה יש לך שכל? אישה אומרת לבעלה, הרי השיא של ובטלך כמוך, כמובן, זה מיני של אשתו. אתה לא אוהב את החבר, לא תחזיב חבר. לא אוהב חברותה, לא אוהב חברותה. לא אוהב מכינה, תחזיב מכינה. לא אוהב את אשתך, מה זה תחליף אישה? אפשר להתגרש, אבל כולנו מבינים שככה זה לא... זה קטסטרופה. אומרת אישה לבעלה, אני מסי ממך, אני מסי ממך. הפה שלך מסריח סיגריות. הבית מסריח סיגריות, הכרית מסריחה סיגריות, המיטה מסריחה סיגריות, השערות שלי כבר מסריחות. מסריח סיגריות, תפסיק! הוא אמר לה, תראה. הרופא אמר לי שאין לו טיפול בשבילי וזה מחלה חסרת מרפא. אין לי תקווה לחיות הרבה. כואב לי פה בגוף. והרופא אין לו משהו להרגיע. זרקו אותי מן העבודה, לא סיפרתי לך, אבל לא מצאתי עד עכשיו עבודה אחרת, אני מוכן לכל עבודה. חברת החשמל יש לי חוב, אמרו עוד יומיים ינתקו. אני מעשן, זה מרגיע אותי. טוב, תעשן. כמובן, יש פתרון שיעשן במרפסת. אני אדבר על העיקר. אישה אומרת לבעל, אני מסי ממך, אני מס. הפה שלך מסריח אלכוהול. חצי יום אתה שיכור. זוי! לוקחת את הבקבוק של אלכוהול שוברת על הרגל. נח מפה עם האלכוהול שלך. טוב, הוא נכנס בחדר שלו. שקט. פותח את הדלת, הוא עומד על כיסא עם חבל, עומד לקפוץ. לא, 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 לא! תשתה כמה אלכוהול שאתה רוצה. בוא, בוא, אני אקנה לך בקבוק. אל תדון את חברך, עד שתגיע למקומו. כמובן אסור לעשן, אסור לשתות אלכוהול ואסור להתאבד. אבל תבין איפה השני עומד. בשביל מה יש לך שכל? אתה מבין בשכל. אז אתה אוהב. אתה מבין אותו. לאהוב זה להבין. אתה לא מבין, הוא מעצבן. אבל תבין, תבין. אני ניסיתי, אני לא מצליח להבין. אתה יודע, צריך להיות קצת ענב לפעמים. אתה מבין את הכל? אל תדון את חברך שתגיע למקומו. לא היית במקומו. אם היית במקומו, אני לא יודע מה שהיית עושה. אז לא, לא. זה בשכל. אדם יש לו שכל, חוץ מחולי נפש. אנחנו לא חולי נפש. תשתמש בשכל ותאהב אותו בשכל.
אהבה שכלית. יש אהבה שכלית, יש אהבה רגשית. אהבה שכלית פוקדת על אהבה הרגשית. זה קטר. יש קטר, זה השכל. יש קרון ראשון, רגש. יש קרון שני, התנהגות. אבל הקטר הראשון שלי, הקטר, לא מצליח לסחוב את, את הקרון. תשים. תשים עוד פחם. תדליק יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק. בסוף זה יסחוב. תוסיף עוד שכל, עוד מחשבות, עוד תחשוב את זה. עוד ועוד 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 ועוד. השכל יש לו בחירה חופשית. לאהוב, אי אפשר לומר, תאהב את הבדודה שלך. מה זה זה תאהב? אני לא אוהב. אבל אני יכול לחשוב בשכל, בחורה טובה. זה אני רוצה אחרת, יכול להיות. אני לא אוהב את אשתי. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? רוצה להתגרש? לא. רוצה לנעוף? לא. אני לא אוהב אותה. למה? למה? למה אתה לא אוהב? היא לא יפה. ופעם הייתה יפה, כן. אז תקנה לך תמונה שלה, תסתכל. אני לא יודע. תשתמש בשכל. מה, וכשהתחתנת, חשבת שהיא תישאר יפה כל החיים, והיא לא תהיה מקומטת? גם אתה, כשהתחתנת, אתה היית יפה. עכשיו אתה נראה כמו סיר שבור. מה אתה רוצה? אז תשתמש קצת בשכל, ידידי. לא, אבל היא עצמנית. אז מה אם היא עצמנית? אתה מעצבן אותי כבר עם הדברים האלה, לכן, אדם, יש לו שכל. ומה שאתה לא מצליח בשכל, זה תמיד אפשר להגדיל, נכון? יש מחשב שלו כזה שכל. אין לו מספיק שכל, קונים עוד איזה צ'ופצ'יק, מוסיפים, איך זה נקרא? זיכרון. מה? זיכרון. עוד זיכרון. קונים עוד, עוד, מוסיפים שכל. אין לך מספיק שכל. תקנה שכל ממי? מחבר. אבל אני יותר חכם ממנו. יכול להיות, אבל יש דברים שהוא יותר חכם ממך. תקנה שכל מחברים, תקנה שכל מספרים, תקנה שכל מרבנים. קנה שכל. אפשר לקנות שכל. רגע שאי אפשר לקנות. אבל השכל לאט, לאט, לאט מניע את הרגש. יש סיפור שנקרא החיה והיפה. שמעתם? זה ביוטי איזה ביסט. זה סיפור ישן עם הרבה גרסאות. הגרסה המפורסמת זה אישה צרפתייה לפני 200 שנה ששכחתי את השם, מחנכת. הבחורה הזאת היא בארמון, הנסיך של הארמון הוא חיה, יש לו ראש של חיה. מגיל. אבל לאט לאט היא מתאהבת. למה? כי יש לו לב טוב. הוא עושה כל מה שיכול בשבילה. ובסוף היא מסכימה להתחתן איתו. ואז הקסם נעלם, והוא נסיך וכו' וכו'. זה הסיפור. והצעירים היפים שבכפר, הם באמת יפים בכל, אבל אין להם לב טוב. השכל ניצח את הרגש. והתאהבה בו. אבל מי שיש לו פרצוף, נורא, אבל היא תאהבה. זה הסיפור. היא כתבה את הסיפור הזה כדי ללמד בנות. לא להיות, להתאפס לדברים חיצוניים. אז הוא יפה. אז מה אם הוא יפה, הבחור הזה? זה שטויות. השאלה, אם יש לו לב טוב, הוא אין לו לב טוב. אבל העולם זה עולם חיצוני. אתה מנסה להיות יפה בחוץ, ומסתרק ככה, ותכשיטים ככה, וסוודר ככה, והכל ככה. הכל זה חיצוניות שקרית. מה שחשוב אצל אדם זה לב טוב. אתה לא מבין? אני מבין. אז תבין עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, ויותר. בסוף זה יסחוף את הרגש. פעם המצאתי סיפור. יש בחור
הוא כותב, ב, לא יודע איך זה נקרא, בוואטסאפ, באינטרנט, מישהו יכול לעזור לי בזה, לבחינות, אף אחד לא עונה. בסוף מישהו עונה, אני אעזור לך. מה אתה לא מבין? מסביר לו, עוזר לו, להתכונן לבחינות, וזה, תודה רבה. אני מודה לך מאוד, עזרת לי הרבה. כן, כי קשה לי בחיים, מה קשה לך? איזה, אין לי כסף, אשיג לך כסף. הבן אדם ממול תמיד עוזר. איך קוראים לך? מה אכפת לי איך קוראים לך? קוראים לך, קוראים לי ג'יפסקס 23, ג'י מלקום, מה אכפת לי? איך קוראים? והשני באמת עוזר לו ומסדר לו עבודה וזה. בסוף הוא אומר, אבל מי אתה? אני לא אתה, אני את. באמת, תודה רבה. אז הוא מתאהב בבחורה. הוא לא ראה אותה אף פעם, לא יודע את השם. בסוף, כי היא כל כך עוזרת לו. בסוף, הוא אומר לה, תשלחי לי את התמונה שלך. לא כדאי לך. הוא לוחץ, לוחץ, לוחץ. ישלח לך את התמונה. אבל תצטער. שולחת לה את התמונה, כל הפנים מעוותות, בגלל תמונה שהייתה לה. הוא מקבל שוק חיה. ולאט לאט הוא מתגבר על זה. מה זה משנה? הרי זה אותו בן אדם. למה קודם התאהבתי בה ועכשיו כבר לא? מתגבר, מתגבר, מתחתנים. ההורים שלו פוגשים אותה, כמעט מתאבדים. אני מתחתן איתו, אני מתחתן. ובסוף הוא מתחתן. תחת החופה היא אומרת לו, יש לי מתנה בשבילך. כך, תמונה שלי לפני התמונה. איזה בחורה יפה. אז כתבתי סיפור ארוך באהבה ואמונה על זה. מישהו שאל אותי, זה משל על התורה? זה לא משל על התורה. הוא לא מסוגל להבין שיש דברים כאלה. זה דומה לסיפור של היפה. היא הייתה יפה לפני מי? התמונה. התמונה? כן, הייתה מאוד יפה. מה זה הייתה? זה סיפור שהמצאתי. זה לא קרה. אולי זה כן קרה. אמרתי, טוב, נורא יפה. בסדר, אבל עכשיו היא כבר לא. עכשיו היא כבר לא. אבל השכל אומר, זה אותה בחורה. אחד מכיר בחורה מאוהב בה, הוא מת עליה. תאונת דרכים, פנים מעוותות, הוא כבר לא רוצה אותה. אבל אתה יודע שאתה אידיוט? הרי זה אותה בחורה. אבל זה לא אותם הפנים. נכון, יש אידיוטים על בני כדור הארץ. השכל מבין. אז עכשיו, השכל גורר את הרגש. אבל נגיד את האמת, השכל לא תמיד גורר את הרגש. יש אדם, הוא בכלל לא רגשי. אבל מספיק לו בשכל. הוא אוהב בשכל. הוא אוהב כל האנשים בשכל. אז הוא עוזר להם, עושה להם טובות, מדבר יפה. אבל הוא לא מתרגש. יש אדם, הוא כולו רגש. הוא מתאהב, אוהב את כולם, מחבק את כולם, מחייך לכולם, מנשק את כולם, אבל בשכל לא יודע להסביר למה. למה אתה עושה ככה? אני אוהב את זה, בא לי. יש אדם, אין לו לא שכל ולא רגש. זה קורה. אז מה יהיה? יש לו דבר עוד יותר גבוה. אמונה בשם. הוא מאמין בשם. אוהב את השם. דבק בשם. השם אמר לעשות, הוא עושה. אין לו אהבה שכלית, אין לו אהבה רגשית, יש לו אהבה אמונית. רגילים לומר שאהבה זה רגש, אבל הסברתי בריחות שיש אהבה שכלית. ויש גם עוד יותר דבר, אהבה אמונית. למה אדם יש לו זה וזה וזה? לא יודעים. סודות של נשמות. יש אדם נולד, שכל, שכל, שכל. כשאדם הוא נולד רגש, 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 לפעמים אחים, אותו חינוך, לא משנה. ויש אדם אין לו לא שכל ולא רגש. לא, לא שכל, ודאי הוא יודע לעשות שתיים ושתיים זה ארבע, אבל הוא לא, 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 לא. אבל יש לו אמונה בשם.
יש לו אמון אינסופי מוחלט בשם. זה עוד יותר גבוה. אבל יש גם אהבה שכלית. יש אהבה רגשית. אמרנו קודם, שיא האהבה זה מין איש לאשתו. כי אם הם לא אוהבים, זה הקטסטרופה. יש לי חבר, אני לא אוהב, כן אוהב. מחליף חדר במכינה, לא מדבר איתו, כן מדבר איתו. מין איש לאשתו. זה בלתי אפשרי. גם אמרנו, אהבה. האריזה אומר, אהבת לך כמוך, מספר אחד, זה אשתך. אמרו הפוסקים, נכון. כי אני אהיה לך קודמים. יש לך כסף, משלוח מנות, מתנות לוויונים. איפה אתה גר? אשדוד. תן באשדוד. מה אתה נותן באשקלון? טוב, תן באשדוד. ובמשפחה שלך? אני אגיד, עושה את קודם למשפחה, אחר כך תיתן לאחרים, אה נכון. ובמשפחה למי? להורים שלך, אי, להורים שלך, שכחתי. אתה לא נורמלי, אני אהיה לך קודמי. עכשיו, מי שצריך אותך הכי הרבה, זה אשתך. חבר, אתה לא עוזר לו, ימצא חבר אחר. ברוך השם, אשתך אתה לא עוזר לה, אם תמצא איש אחר, אין. ואותך כמוך עכשיו. המילה אהבה, היא מילה מאוד מעורפלת, רחבה. ביוונית יש 8 תרגומים למילה אהבה. אני לא אגיד כל 8 תרגומים, כי אני אוהב גם לסיים שיעור אהבה. רק 4 תרגומים. הלוהמה. ארוס פתוס פיליה אגבי. הבנתם? לא, גם אני לא. ארוס, אני אוהב בחורה כי אני אוהב את הגוף שלה. ארוס. הגוף שלה יפה. מה זה גוף יפה? לא יודע. הגוף שלה יפה. איך בוחרים גוף יפה? לא יודע. בשביל יפני, גוף יפה זה יפנית. בשביל קושי זה קושית. יש קושי עם אותכם, עם פלטות פה. זה יפה. לא יודע למה, חוסך צלחת ישירות. טורפים. אבל זה מה שהם אוהבים. ברומא העתיקה, בחורה יפה, ג'ינג'ית. היא לא ג'ינג'ית, קונה פה ג'ינג'ית. בחורה יפה, יש לה ריסים, לא ריסים, גבות, מחוברות. אם זה מחובר, טוב, אם זה לא מחובר, היא מחברת עם עיפרון, עיפור. מטורפים, וזה משתנה מחברה לחברה. פעם שאלו את הפילוסוף הצרפתי וולטר, מה זה יופי? אמר, תלוי אם אתה שואל. אם אתה שואל יפני, יפנית, כושי, כושית, פער, פרה, קרפד, קרפדה. ואם אתה שואל פילוסוף, הוא עונה בבליל מילים בלתי מובן. הקורבנים זה ארוס. ארוס, הוא אוהב את הגוף של הבחור. אמנון ותמר. אמנון אהב את הגוף של תמר, אנס אותה, כי הוא אוהב את הגוף. תגיד, אתה מטורף לגמרי? אתה אוהב אותה? את הגוף. וכך, זרק אותה מן הבית. מבינים מה זה ארוס? אוהב את הגוף. יש יותר מזה, ארוס, פתוס. רגש. הוא רואה את הבחורה הזאת, הוא נמס. הוא חבר. זה הבחור הזה, אני רואה אותו, אני נמס. הוא כזה סימפטי. למה? לא יודע. הוא סימפטי. גם זה, שטויות. אבל למה? למה? לא יודע. תיאוריה מספר אחד. כשהיית בן 2, התאהבת בשכנה בת 2. וזה מה שאתה מחפש, את המבט הזה. תיאוריה שנייה. כשהיית בן 2, התאהבת בדודה שלך בת 18. ואתה מחפש את הלחיים האלה. תיאוריה שלישית. כשהיית בן 2, התאהבת בתמונה בספר של ילדה קטנה. אתה מחפש את החיוך הזה. תיאוריה, הבנתם? הכל שטויות. אבל זה נקרא פתוס.
הפתוס, לא יודעים למה הוא בא, יש בעיה יותר קשה. לא יודעים למה הוא הולך. אחד הוא מאוהב בבחורה, הוא מת עליה. יום אחד, פלאץ', הכל נמחק. שבוע אחרי החתונה. שבוע לפני החתונה. הוא לא יודע למה. כי הוא גם לא יודע למה זה בא. למה, למה זה מרגש וזה לא מרגש. הוא לא יודע, אף אחד לא יודע. קוראים לזה סוד אהבה רומנטית. יש מעל זה פיליה. פאתוס את ארוס, פאתוס, פיליה. פיליה זה ידידות אמת. פיליה כמו פילוסופיה, פילושמי, פילו אוהב. זה ידידות אמת. מה זה חבר? חבר זה בן אדם שאני צריך אותו, הוא פה. אני חולה, הוא פה, אני בריא, הוא פה. אני שמח, הוא פה, אני רעב, הוא פה. אני מתחתן, הוא פה, אני מתגרש, הוא פה. אני בבית הסוהר, הוא פה. לא שהוא מצדיק שגנבתי, אבל הוא פה. וגם אני בשבילו פה. הוא צריך אותי, אני פה. הוא יכול לסמוך עליי. תמיד אני פה. זה חבר. זה חבר אמיתי. אבל אם יש לי חבר, כשנעים לי, אני איתו. כשהוא נודניק, אני כבר לא חבר. אז אני לא חבר. אם הוא עשיר, הוא חבר. אם הוא עני, הוא לא חבר. אז הוא לא חבר. זה לא חבר. חבר זה ברית. הלא היא חברתך, אשת בריתך. איפה יש חברות אמת? בצהל. אדם נכנס לצהל אגואיסט, יוצא מצהל חבר אמת. אחד עוזר לשני, אחד מסתכן בשביל השני, אחד נהרג בשביל השני. חבר אמת. זה חברות אמת. זה אהבת אמת. שאפשר לסמוך על הבן אדם. צחוקים זה שטויות. אחד מסיפר. הייתי חילוני, בעבודה הייתה אווירה מאוד נעימה. צחקנו, התבדחנו, יום אחד אמרתי, חבר'ה, אני צריך 20,000 שקל. אתם יכולים להלוות לי לשנה? תראה, היינו שמחים, אין לנו. 20 חבר'ה בעבודה, אין להם 20,000 שקל. טוב, אין. אחר כך עשיתי תשובה, נסיתי חרדי. יום אחד, בית הכנסת, אחרי התפילה, אמרתי, חבר'ה, אני צריך 50,000 שקל הלוואה לשנתיים. אפשר להשיג? הסתכלו עליי, חזרתי הביתה, אחרי חצי שעה, חרדי דופק בדלת, אמר לי שלום, שם לי על השולחן 50,000 שקל, הוא אומר לי, בהצלחה. הם לא מתחייכים, הם לא צוחקים, הם לא אומרים בדיחות, אבל הוא נתן לי את ה50,000 שקל. אז מי חבר? מי שצוחק או מי שעוזר לך כשאתה צריך אותו? יש תנועת נוער. בני עקיבא, כל הדברים האלה. יש שני דגמים, תנועת נוער זה נחמד. חבר'ה יחד, שמחים וזה. גם מכינה זה חצי תנועת נוער. אז יש שני סוגי תנועת נוער. דגם גרמני, דגם בריטי. דגם גרמני, הולכים, מתגבשים על הדשא, שרים, מדברים, איך העולם הוא לא טוב, ואנחנו נבנה עולם טוב, ונהנים יחד. זה נקרא ונדרפוגל, ציפור נוד. זה הדגם הגרמני. ויש דגם בריטי, מפורסם, הצופים, בדן פאוול. הייתה מלחמת הבריטים בדרום אפריקה נגד הבורים, זה הולנדים. ראה בדן פאוול, שהיה קולונל או הוגן, לא יודע מה, שגם הילדים יכולים להשתלב במלחמה. לא לרוץ עם רובה, אבל לעזור, להוביל דברים, למסור, יכולים להיות שותפים. מגיל 6 יכולים. זה תנועת נוער, דגם בריטי.
אני לא בא לתקן את העולם, אני לא בא להתגבש על הגט, זה שאני בא לעזור מה שאני יכול. זה תנועת הצופים. גם בארץ יש צופים דתיים, אבל זה חלש. אבל זה תנועת הצופים. תנועת הצופים מלמדים מיומנויות. אני הייתי בתנועת הצופים בגיל 6, כי בני עקיבא התחיל בגיל 10. אז מה, אני אשתמם 4 שנים? 4 שעות בקושי. 4 דקות אפשר. לא 4 שעות, 4 שנים. למדנו להדליק אש תחת הגשם. למדנו לבנות גשר, גיל 6. למדנו איך לטפס על עצים, איך לזהות צמחים. איך את השם של הצמחים, וזה רעיל, וזה לא רעיל. איך למצוא את הכיוון, את הצפון, לא צפון, למצוא את הדרך, עם מצפן, למדנו הרבה דברים. כל דבר שידענו, נבחנו, קיבלנו איזה סמל משולש שתופרים על השרוול. המדריך שלי, הבן 12, כל השרוול מלא סמלים. הייתי אומר, מתי יגיעו שרווליי? לשרוולי המדרשת. איזה מראה שרוולים. וזה. אני ידעתי ברכת המזון. קיבלתי מיד משולש. כי זה תנועה לא דתית בחוץ לארץ. זה תנועה יהודית. אז אני ידעתי ברכת המזון. רק פרשה ראשונה, אבל בכל זאת זה משהו. לא, קיצור, זה בסדר. הקיצור, זה תנועת הצופים. תנועות נוער ציוניות, בני עקיבא, השומר הצעיר, כל זה, זה דגם גרמני. מבנים יחד, ואנחנו נתקן את העולם. ודאי צריך לתקן את העולם. הגלות זה קטסטרופה. צריך לעלות לארץ, לבנות את הארץ, נבנה ארצנו. בסדר. עלו לארץ, כבר בנו את הארץ. אז מה נעשה עכשיו עם הדגם הגרמני? כל תנועת הנוער זה בארץ, זה דגם גרמני. ליהנות, להתגבש על הדשא. חוץ מתנועת הנוער הדתיות. חצי להתגבש על הדשא, חצי לעשות משהו. נלמד תורה. נעזור לעלייה. נעזור לעניים. נעשה איזה מבצע. נעשה דברים שאנחנו יכולים לעזור. וגם להתגבש על הדשא. חצי חצי. לפעמים יש פגישות כזה גדולות, כל תנועות הנוער. אתה מסתכל עליה, תנועות הנוער על הדתיות, הלב שלך נשפח מרוב צער. אין שם כלום. יש מסיבה בסניף. יש שם חברמן. מצחיק את כולם, מספר בדיחות, עושה אווירה. שעה וחצי. יופי שיש כזה. נגמרה המסיבה, כולם הולכים. כמובן, חוץ מהבחורה שהכינה את המסיבה. השאיר אותה לבד, עם הבקבוקים הריקים, עם האריזות על הרצפה, עם הקליפות של גרעין על הרצפה, עם הכוסות מפלסטיק, וזה מהפכת סדום. לבד. אחד ראה, ניגש, בלי לדבר, עזר לה לאסוף את הכל. מי הוא החברתי? זה שהצחיק את כולם, או זה שעזר לה לאסוף את כל הלכלוך? תלוי. לפי הדגם הגרמני הראשון, לפי הדגם הבריטי השני, לפי הדגם של ריבונו של עולם השני. הוא חבר אמיתי. לא הראשון. הראשון אוהב להצחיק אנשים. זה גם נעים להצחיק אנשים. נעים להם, נעים לו. זה לא חברות. זה הסכמי הנאה הדדיים. אני מצחיק אותך, אתה נהנה, אני נהנה, יפה. זה ביזנס. הסכמי חילופי הנאות. אבל השני הוא חבר אמיתי. הוא עוזר. זה ועבד לך כמוך. אולי הוא לא מתרגש. אולי הבחורה הזאת נראית מכוערת בעיניו. אולי באמת מכוערת. אולי נודניקית. זה לא משנה. הוא יעזור. זה ועבדה לך כמוך לפי הדגל שלנו. עזוב בריטי. כן. לפעמים בצבא היינו מאוד מותשים אחרי אימונים ולא היה כוח בכלל להמשיך להתאמן או שעשינו את זה בלי כוח.
היה בחור אחד שככה מציג ומשמח, וזה היה דבר כל כך לא דימון חזק, לא דימון חזק. טוב מאוד. אבל זה מתאים לכאורה לדמיון. לא, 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 זה צירוף. זה לא העיקר. העיקר זה אמונים וזה וזה. אבל אפשר לצרף את זה. סיפר לי בחור אחד, בחור, רב, הוא רב, הוא רב בן 50, לא יודע. פעם הייתי במילואים. באו חבדניקים. רק דבועים כולם. חילקו כוסית קטנה של שתייה, שתינו, שרנו, רקדנו, עשו אווירה מאוד נחמדה. טוב, יפה מאוד. שכבתי במערב ואמרתי, למה אנחנו לא עושים את זה? אני מקנה בהם. זה מרגיז אותי. הרי אני מחנך. אני מחנך, אני מלמד. אני מארגן דברים. למה הם עושים את זה? ואני לא עושה את זה, אני הייתי נורא, איך אומרים, מבואס. פתאום אני מרגיש יד על הכתף. זה ששוכב על ידי במערב, אתאיסט, הוא אמר לי בשקט, תשמע, ניחש מה קורה לי. הם באו, הם רקדו וסימרו אותנו, אבל אתה שוכב איתי. במערב, נכון? זהו, זה כל מה שהוא אמר לו. אז מי זה החבר האמיתי? מי ששוכב איתו במערב, או מי שרוקד איתו? אבל אפשר גם לשכב במערב וגם לרקוד. בסדר, אבל אפשר רק לרקוד ולא לרקוד. זה טוב, ודאי זה טוב ליצור אווירה נעימה וכו'. אמרתי בני עקיבא, חצי חצי. חצי דברים רציניים, משימות, דברים חשובים, כל חצי שנה משנים את המשימה כל שנה, וגם נהנים על הדשא. בצהל, 99% משימות, 1% נהנים על הדשא. גם צהל מארגן, איזה נופש, איזה זה, איזה זמר, איזה, בסדר, בסדר. אבל זה לא עיקר. דוד שרת יונתן, הוא פה. הוא פה. אבל בשביל יונתן היה נסיך. הוא היה אמור להיות מלך. הוא אמר לדוד, אתה תהיה מלך. אתה יותר טוב ממני. אתה תהיה מלך, אני אהיה סגן שלך. אתם מבינים מי זה יונתן? תחפשו לי פוליטיקאי כזה, שמוותר על הכיסא. תלמדו בכל ההיסטוריה, מאז קום מדינת ישראל, מתי פוליטיקאי ויתר על הכיסא בשביל פוליטיקאי אחר. פעם אחת זה קרה. הרב חנן פורט. הוא ויתר על הכיסא בשביל מישהו שהוא חשב שהוא יותר מתאים. הרב חנן פורט. בשביל מי הוא ויתר? שכחתי. תגיד תודה שאני זוכר שהוא ויתר. זה כבר משהו. מה זה משנה בשבילי? לא יותר ראוי מהרב חנן פורט, אני רוצה לדעת. לא, לא, לא יותר ראוי בתורה ובקדושה, יותר ראוי לתפקיד הזה, אני יודע. בסדר, ויתר. אז אפשר להצרף. לא אמרנו שלא. אפשר לספר בדיחות. יש שיעור תורה, שעה. אתה 3 בדיחות. אין בעיה. אבל אפשר שיעור בדיחות. איך קוראים לזה? סטנדאפיסט. שעה בדיחות. אתה הגזמתם, חבר'ה. שעה בדיחות. 5 דקות, בסדר. זה מרענן, זה נחמד, זה טוב, אבל אפשר. שעה בדיחות, נפלתם על הראש. אז יש ליצן בחתונה, 5 דקות, 10 דקות, כי זה חתונה. אבל אפשר כל החתונה בדיחות. זה נקרא בגמרא מושב ליצים. זה קרקס. קרקס, הולך לקרקס, יש ליצן. נופל על הרצפה, נופל עם הראש בקמח, הוא כולו קמח. מצחיק. מה זה מצחיק? מצחיק אדם הראש בקמח. כן, כן, אז תכניס את הראש שלך בקמח. זה מצחיק. לא, זה מצחיק, זה קורה למישהו אחר. כן, למישהו אחר, אתה מישהו אחר. תכניס ראש בקמח ואני אצחק.
אתם מטורפים? מזה אתה צוחק? אבל הוא עושה בכוונה, אני לא יודע שהוא עושה בכוונה. זה הפרנסה שלו. מאידיוטים. מה, זה שעה שלמה? ואם אחד הוא נפל עם הראש בקמה, לא צריך לצחוק, זה לא מצחיק. תלך, תנגב, תעזור למשהו. אבל הוא נראה מצחיק. בסדר, צחק, תגיד לך שצחקתי. היית נראה פתאום אשכנזי, דילוקס, כזה הכל לבן, בסדר. אז אפשר, הוא צודק, הרמה כעת. לפעמים, בדיחה פה, איך כתוב בפרקי אבות? מעט צחוק. אבל המעט צריך. לא מעט צחוק, אגב, נה פחות, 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 עד שאין כלום. כי כתוב גם מעט שינה. אז צריך לישון, אבל אל תישן כל הזמן. אז יש מעט צחוק, צריך קצת לצחוק. זה טוב, אבל לא, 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 לא כל היום. אז זה סבא, צוחקים? לא, זה רציני, קצת צחוק. בסדר. מה השעה? יש בחצי. הבנו קצת מה זה ואהבת לך כמוך. זה אדם, הוא פה. אני צריך אותו, הוא. גם הרב לימד מ... אה, שכחתי, יש הרביעי. ארוס, פתוס, פיליה, אגפה. אגפה זה אהבת הנשמה לנצח. טוב, נעזוב. זה לא המדרגות שלנו. אהבת הנשמה לנצח. מעשה בבחורה התחתנה עם בחור, הוא מת. טוב, בחו, בחו. אמרו, נציע לך בחור אחר. לא. לא מתחתנת. למה? החיים זה קצר. אני רוצה להיות איתו לנצח אחרי תחיית המתים. אני מעדיפה להיות רווקה, לא יודע כמה, 50 שנה, אבל מיליונים שנה אני אהיה איתו. שאלו רב, אם היא התחתנת עם שני, עם מי היא אחרי תחיית המתים? עם הראשון השני. אמר הרב, אני לא יכול לענות. אסור לי לענות. כי אסור לרב לפסוק בנוכחות רב גדול ממנו. עכשיו אין רב גדול ממני, אבל זה נוגע לתחיית המתים. אז יהיו הרבה רבנים גדולים, אז אני לא יכול לפסוק. אבל כל זה לפני גילוי ספר הזוהר. אבל אחרי גילוי ספר הזוהר, התשובה שם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. אם בעל אישה הוא, ויצא אשתו אמו. היא תהיה עם הראשון. אז התחלת. אז מה, השני מרגיש לא נעים? בסדר, בסדר. נשמה. פעם הרב גיבל מספר לי שחוכמה שמי שלא טעם טעם מאהבת אישה לא יודע מה זה טעם אהבת השם. נכון. תמיד בונים מן הקל אל הכבד. קודם אהבת ילד קטן. אוהב חלב, אמו, אוהב גלידה, אוהב ללמוד, אוהב לשחק, אוהב, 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 אוהב. מטפסים עד שמגיעים לאהבת השם. אי אפשר לדלג. אז מתחילים, אז הוא אומר בספר ראשית חוכמה. קודם הוא אוהב בחברו, אוהב אישה, אחר כך אוהב את השם. לאט לאט מטפס יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. ראשית חוכמה, רבי אליהו דיוידס, שער האהבה, פרק א' בסוף. אומר מי שלא אהב אישה, לא יכול לאהוב את השם. אז הוא מסכן, הוא רווק, בסדר, זה לא בכוונה. כן. אתה לא צוחק, אז אתה בן אדם רציני, או שאתה יכול להיות גם בן אדם שמח, אבל לא צוחק כמו ש... ודאי, אדם צריך להיות שמח כל היום, אומר הרמב״ם. אבל השאלה על מה אתה שמח? אני שמח כי אכלתי אטריות.
זה, זה אתה שמח? לא. אני שמח כי צחקתי. על זה אתה שמח? זה בן אדם, בשביל זה באת לעולם. אדם שמח כי הוא מתנהג יפה. כי הוא עושה מצוות. מעשים טובים. ממלא חובתו. הוא עובד, הוא עובד. בישרות. מזה הוא שמח. אבל אפשר גם לצחוק. לספר בדיחות. אבל זה לא עושה אדם שמח. יכול להיות ליצן עצוב, ואדם רציני שמח. כשהייתי קטן, מסכן, למדתי אנגלית, גם אתם. אז אני זוכר, היה משהו, כזה שיר של שייקספיר, הליצן. הליצן, הוא מצחיק את המלך, מצחיק את השרים, מצחיק את השרות, מצחיק את כל החצר. הוא מצחיק את כולם. חוזר הביתה. הוא אדם רציני. הוא פילוסוף. הוא לועג להם בליבו. לכל האידיוטים האלה שצוחקים. אבל למה הוא ליצן? צריך פרנסה. אין לו פרנסה אחרת. אבל הוא אדם רציני מאוד. מדבר דברים רציניים בבית. הוא עושה כל זה בשביל אשתו וילדים. מפרנס אותם. ושם בחצר. כל האידיוטים צוחקים עם הפרצופים שלו. הוא בז להם. מעניין. שיר של שייקספיר. אז זה לא בדרן וזה וזה. זה צחוק. זה לא שמחה. יכול להיות ליצן עצוב. פה זה מיוחד. זה ליצן רציני. הוא ליצן בשביל הפרנסה. מגיע הביתה, אדם נורמלי. פעם הוא שכח, יש כזה סיפור, לא זוכר, אחד ליצן משחר. חזר הביתה, לבוש כמו ליצן, הילדים שלו ראו אותו, התפוצצו מצחוק. אמרה לו אשתו, אמרתי לך כמה פעמים לפני שאתה חוזר הביתה, תוריד את כל התחפושות האלה. יכול להיות גם אדם שהוא חולה. והוא שמח. הוא עני והוא שמח. הוא במחנה השמדה והוא שמח. למה? כי הוא מתנהג שם כמו בן אדם. הוא יכול להיות אדם עשיר, לא חסר לו כלום, הולך כל יום לקולנוע, והוא בדיכאון. אתם מכירים כאלה? אני מכיר הרבה. כל הנוער במערב הוא כזה. הוא בדיכאון. הוא נהנה, שותה אלכוהול, לוקח סמים, מסתכל זבל בסמארטפון, עוסק בספורט אתגרי, מטייל פה, מטייל שם, מבלה עם בנות, עושה עם בנות, אבל הוא בדיקה או בדיקי. כל הנוער במערב החל מגיל 14. יש גם לפני כן, סטטיסטי. זה עוד יותר גרוע. אבל הוא בדיכאון. הולך ככה שפוף. אז הוא לוקח סמים. אז הוא עוד יותר בדיכאון. מעשן ואלכוהול וסרטי תועבה. הוא כבר לא מתחתן. הוא נשוי עם המכשיר. הוא נשוי עם הזבל שיש לו. כמה יש אתרי זימה, תועבה? לא הרבה, 2 מיליון. 2 מיליון אתרי זימה. הוא נשוי איתם. ואז הוא בדיכאון. הוא יכול להיות אדם, עובד קשה, בקושי מתפרנס, אבל הוא מאושר. לא. כי לחיים שלו יש תוכן, יש משמעות. זה טרגדיה גדולה של המין האנושי, וגם הרבה נוער בארץ, זה מה שקורה. הם בדיכאון. מה יכול להביא אחר באושר לאדם? צהל. אני מדבר באופן, אמרתי אושר, עושה דברים טובים, עשים טובים, מצוות וכו'. זה מביא אושר.
עוזר להורים, עוזר לאחים, עוזר למשפחה, עוזר לחברים, שבת, כשרות. אבל מה שבפועל מרפא את הבן אדם בארץ, זה צהל. נכנס לא נורמלי, אגואיסט, חצי פסיכי, יוצא בן אדם טוב, בריא ונורמלי. מכינה קדם צבאית, קדימה. כל עוד בא... אין שיר של צהל. יש נון של צהל? לא. מה זה פה? מהר לחבר. אין המנון של צה"ל. מוזר, לא? אני גם לא יודע ממדינות אחרות יש המנון של הצבא. ההמנון הלאומי הוא גם ההמנון של הצבא. כל עוד בלב. טוב. עד כאן. ואהבת לרעך.